אוקיי, שלום לכולם. בעקבות האירועים האחרונים שבו מחבלים מנסים לרצוח יהודים בכל רחבי ארצנו, אני רוצה לתת לכם כלי יעיל מאוד להגנה עצמית. מקל. אוקיי, מקל. בסוף עם הידיים אנחנו מוגבלים. אוקיי, מה זה מוגבלים? כאילו יש לנו כוח מסוים, ובמיוחד מישהו לא מאומן, אז לא כל כך הוא יודע לתת מכות אפקטיביות. זה דבר שדורש המון המון מיומנות והמון שנים של אימונים. ומקל יכול לתת לכם אחלה כלי להגנה עצמית, אוקיי? עם הידיים לצורך העניין יש לכם טווח מסוים, אוקיי? טווח של היד, זה לאן שאתם יכולים להגיע. או עם הרגל, זה לאן שאתם יכולים להגיע. אבל עם המקל, הטווח של המקל, זה הטווח שאתם יכולים להגיע. באמת דבר מאוד, מאוד אפקטיבי. עכשיו, יש כל מיני סוגים של מקלות, של עלות, כל מיני דברים. מקל בייסבול, יש פה כמה שיקולים שאתם צריכים לקחת שאתם רוצים לבחור מקל להגנה עצמית. לא נכנס מבחינה חוקית, אין לי מושג בזה, אני לא עורך דין, אתם צריכים להפעיל את השיקול דעת שלכם בנושא הזה. אבל בעיקרון, ככל שהמקל יותר חזק, הוא יהיה יותר אפקטיבי, ובמה שתפגעו אתם תגרמו נזק. יכול להיות מקל בייסבול, זה יכול להיות מקל של מעדר, תוריה, של מקוש, מקל לום ברזל, יש גם עלות מתקפלות, שזה ממש נוח, אתה שם את זה בכיס, וברגע שתוקפים אותך, אתה שולף אותו ואתה יכול להשתמש בו. בסוף זה משהו מאוד אפקטיבי. עכשיו, מה שחשוב לדעת, זה שהחלק הזה, זה החלק שיכול לגרום נזק. אם מישהו כבר עליכם טווח אפס, אז זה לא יכול לעשות נזק, אלא זה שאתם לוקחים את היד אחורה ובום, זה מה שגורם נזק. זה דברים שאני מניח שידועים, אבל חשוב לשים עליהם את הדגש. ולכן תנסו לשמור מרחק. אם עכשיו תוקפים אתכם 10 פורים ביחד, תנסו לשמור מרחק ולהשתמש במקל. המקל גם יכול, אתם יכולים להשתמש כאילו להרחיק את הפורים. אם אתה עכשיו מול 10 או 20 פורים, אתם יכולים להשתמש במקל כדי שהם לא יתקרבו אליכם. חוץ מהמכות שאתם יכולים לתת איתו. עכשיו, לאיפה אתם רוצים לכוון? אני מדבר על מצבים של הגנה עצמית, לא נכנס מבחינה חוקית, אתם צריכים להפעיל את השיקול דעת שלכם, ואתם תצטרכו להתמודד עם ההשלכות לכאן ולכאן, כמובן. מקווה שתמיד ידינו תהיה אל העליונה. לאיפה אתם רוצים לכוון? אוקיי? כמו שאמרתי, מצב של הגנה עצמית, עכשיו חליל עומד מולכם תוקף עם לא יודע מה, עם סכין, עם לום ברזל, עכשיו עשרות פורים, אתה צריך לעשות מה שאתה צריך לעשות. אתה רוצה לכוון לפנים, אוקיי, זה עדיף, לאזור הפנים, לקחת היד אחורה, בר, לתת מכה לפנים, לצלעות, לברך, אוקיי, לברך, דבר כזה לברך, אתה יכול להשביט, להפיל בן אדם. יש את התקיפה הזאת בעצם, שהתקיפה הכי נפוצה, ויש גם לצד השני, אתם יכולים לשלב, פעם מכה, אוקיי? צד שני, בסדר? אז מפה. צד שני, בסדר? אז מפה יש לנו את זה, אמרנו, זה יכול להיות לפנים, ואת זה. גם, צריך להתאמן על זה. אני לא מומחה בלחימה עם נשקים קרים, אבל לדעתי אין פה יותר מדי, כאילו יש כל מיני טכניקות כאלה וזה, אבל הדרך הכי פשוטה, פשוט לתפוס, פעם לתת מכה. זהו, אחלה כלי חברים. מקל, אחלה כלי, באמת באמת יכול להועיל בהגנה עצמית, במיוחד מול כמה תוקפים בו זמנית. זהו, אז תבחרו, תעשו את השיקול דעת, תבחרו מה יכול להתאים לכם, וכמובן אתם צריכים להפעיל שיקול דעת מבחינה חוקית, מה לעשות בכל הנושא הזה. שתפו את הסרטון הזה לכמה שיותר יהודים בקו העימות, שיהיה להם את הכלי הזה שיכול להגן, להציל חיים בסופו של דבר. עם המון זוהם, מנסה לתקוף, אחלה כלי. זהו חברים, מוזמנים להשאיר את התגובות שלכם כאן למטה, נשמח לשמוע ואני אשתדל לענות על איזה עוד סרטונים אתם חושבים שכדאי לדבר. אני הייתי משה קוניקוב, טיפ מקרב מגע ולחימה, זה עמנואל, תותח, אח שלי שעוזר לי בכל הנושא הזה. זהו חברים, שיהיה אחלה שבוע ונתראה בסרטונים הבאים.